כל זן כרגע נכנס לחבית, אם אפשר לראות, אתם רואים קברנה ממנרה, נמצא בחביות, כרגע הוא בציסה שנייה בתוך החביות. אחרי חצי שנה אנחנו עושים פעימה בכל החביות, מתחילים ליצור חבדדים, אחרי 8 חודשים כבר משטחים פנימה את החביות. זאת אומרת שאנחנו בוחרים את הזן, את החבית, מדרגים אותה, רושמים אותה, וחושבים לאן היא יכולה להתפתח. חלק מהחביות אנחנו משאירים ל-24 חודשים. כל האימות האדומים שלנו מתיישנים משנה וחצי, הספיישלים והריזרבים שנה ו-8 חודשים, כאן 24 חודשים, אחר כך בקבוק. חביות אלון? כן, הכל אלון צרפתי. יש מעט מאוד השנה, חלקנו בנייה בין 49 מאזור בנימינה, והוא קיבל חלק אלון צרפתי, ובאמת סימנו, מתחילים לבקבק ואז ולקראת לבקבקים, ישן עוד חצי שנה ככה, ותן קביעות, ונשב על זה. אחד מהם בגוף בהגדרה בארץ זה בוטיק,